ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני ואל יחרפך בעבדך אמר ביחייה ברבה כל הדברים שדיבר יהודה ליוסף בפני אחיו עד ולא יכול יוסף להתאפק היה בהם פיוס ליוסף, פיוס לאחיו ופיוס לבנימין. ככה מביא המדרש בבראשית רבה צדיק גימל. אז הדברים שדיבר יהודה ליוסף בפני האחים היו דברי פיוס ליוסף, לאחיו ולבנימין. במבט שטחי קשה להבין את המעמד הנורא הזה מה ראה יוסף להתגרות באחיו ובפרט ביהודה שהיה גיבור מאוד והיה אחראי ליעקב אביו לשלום בנימין להשיבו אל אביו למה הוא נכנס למצב של התנגשות איתה בתנחומה בשואה שהיו יהודה ויוסף מתווכחים זה עם זה אמרו מלאכי השרת זה לזה בואו נרד ונראה שור וארי מתנגחים זה עם זה בנוהג שבעולם שור מתיירא מפני ארי ועכשיו שור וארי מתנגחים בקנאה ביניהן אז זה לא דברים של מה בכך התרחשו כאן, אלא זה היה הפך טבעו של עולם. יוסף הנמשל לשור עומד כנגד יהודה הנמשל לארי. ירד לחייו. הרגיזו בצורה כזו אשר עלול היה יהודה ואחיו להחריב את כל השווקים במצרים. מה פשר הדבר? אולם הדבר מונח בדברי המדרש שכל דברי יהודה היו דברי פיוסים פיוס ליוסף לי להראות איך הוא נותן נפשו עבור בניה של רחל יהודה הוא מלאה, והוא נותן נפשו על בנימין שהוא מבניה של רחן. פיוס לאחיו, שיראו איך הוא נותן נפשו על אחיו. ופיוס לבנימין, כשם שנתן נפשו עליו, כך הוא מוכן ניתן נפשו על יוסף. הוא מובא בילקוט שמעוני, כאשר יהודה נכנס בעובי הקורה, עבור בנימין הוא חשב שאולי יהיה לו כפרה עבור מה שאמר לאביו טרוף טורף יוסף ויוסף כדאי היה לו ליוסף להכניס את עצמו בסכנה כדי שכל בני יעקב יתפייסו זה עם זה שהעם יהיה איתנו. כדאי היה לו להכניס את ראשו בפי האריה כדי להשרות שלום בעולם. ברגע זה אשר התאחד עם אחיו בנימין ושאר אחיו בן אדם אחר היה מתמוגג מהתרגשות שהוא פוגש את אחיו וכולי אבל יוסף היה עוסק בעניינים עילאיים להוציא לפועל סודות ההשגחה העליונה וכך אמרו במדרש כשם שלא פייס יוסף את אחיו אלא בבחייה כך הקדוש ברוך הוא אינו גואל את ישראל אלא מתוך בכייה, שנאמר בבחייה ואוהו ובתחנונים אובילם זאת אומרת הוא היה מכוון עד אחרית הימים במעשיו מה יקרה עם זרעו אחריו שערי מעשי אבות סימן למדינים אבל לא רק פיוסים ביקש יוסף אלא דברים קשים כגידים דיבר עם אחיו כמבואר בתנחומה. שאמר ליהודה, לי למה לא ערבת לאחיך יוסף כמו שערבת לבנימין? או-וא, טענה. אה, כמו שטענתי לרב שמעון בועדני. אה, אמרתי לו לזמרים הפסולים, אתה אומר אי אפשר לחתום בלי בית דין. ואני יוצאתי משפטי ברדיו בלי בית דין, בלי לדבר איתי, בלי כלום, מה זה? לא היה לו מענה. וכן הקניתם על שצבעו את קטונת הפסים בדם ורימו את אביהם באומרם שיוסף נטרף. אז הוא הקנית אותם. אתם שיקרתם ורימיתם את אבא ואמרתם לו שיוסף נטרף על ידי זה שצבעתם את הקטונת בדם ואמרו חכמים זיכרונם לברכה אוי לנו מיום הדין אוי לנו מיום התוכחה יוסף קטנן של שבטים יוסף קטנן של שבטים היה ולא היו יכולים לעמוד בתוכחתו, פרחה נשמתם. וכשיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מה שהוא, לפי מה שהוא צריך להיות, כן? לא שהוא נמצא בבית ובאים לו כל מיני צרות, מסים, בעיות וארנוניות, כי הוא לא נמצא במקום הנכון, אז יש לו הרבה בטלים כנגדו. אבל כשיבוא הקדוש ברוך הוא ויוכיח כל אחד ואחד לפי מה שהוא, שהיה צריך להיות לפי מה שהוא באמת מלמעלה ויאמר לו אני השם וואי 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 על אחת כמה וכמה איזה ביזיון מה זה תפרח נשמתו וואי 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 <שמע> יראו לו בדיוק יראו לו את תבנית דיוקנו המלאה ויראו לו את הפרופורציה שלו ביחס לזה יוסף היה דבוק במידות העליונות ושכינה הייתה מדברת מתוך גרונו. יוסף, בשעה שמדבר איתם, הרגש לא עובד. הוא דבוק במידות העליונות. השכינה מדברת מתוך גרונו. פעם בערך ופעם בקושי, הדיבור יוצא פעם רג, פעם קשה, כדי שיכירו האחיו את חטאם, וידעו להתחרט כראוי ולקבל על עצמם את הדין, מאידך הוא גם בא להעיר להם שמש צדקה ומרפא, להוציאם מהצרה הגדולה שהיו שרויים בה, ולשים קץ לצערם ולהזריח להם אור חדש של תקווה ושלום. וכבר כתב הרמב"ן שהסיבה שכל הזמן לא כתב יוסף לאביו בארץ כנען משום שהבין שצריכים עוד להתקיים חלומותיו שאחיו ישתחוו לו. זאת אומרת הוא לא יכול להגיע למצב שהוא יגלה לפני. כי אז לא יתקיים החלום. ככה כשהם לא יודעים וחושבים שהוא שליט מצרים אז הם באים ומשתחווים לו. כי בחלום הם צריכים להשתחוות לו. אז לכן הוא לא גילה להביא. דוגמה נפלאה יש לפנינו של מחלוקת לשם שמיים שסופה להתקיים. שהרי שני היריבים יהודה ויוסף היו במלוא הדבקות יהודה ואחיו עומדים מכאן בחרטה על מכירת יוסף ומחליטים שלא לוותר על בנימין כדי למנוע צער נוסף מאביהם ויוסף מכאן עוסק בקיום חלומותיו ומכשיר את הקרקע להתגלות לאחיו להתפייס איתם. לא יפלא איפה שכאשר נתגלה יוסף לאחיו, שרתה עליהם רוח הקודש. כמו שאמרו חכמים זיכרונם לברכה, שהוא בכה על צווארי בנימין. מה זה צווארי? על שני המקדשות שסופם לחרב. על זה הוא בכה. ובנימין בכה על צווארו האחד. על משכן שילה שיחרב שנמצא אצלו. כתב הרמב״ם בפרק זן מלקות יסודי התורה שהנבואה שורה רק על בני עלייה שמתגברים תמיד על יצרם. שליטה גמורה על היצר. על כאלה בני עלייה שורה נבואה וזה לא מספיק אלא מתקדשים והולכים ופורשים מדרכי כלל העולם אין להם שום חיבור לעולם ומזדרזים שלא לחשוב בדברים בטלים ולא בהבלי הזמן ותחבולותיו אלא דעתם פנויה למעלה ומסתכלים בחוכמתו של הקדוש ברוך הוא ואז שורה עליהם נבואה ואין הנבואה שורה עליהם בכל העת שירצו, אלא צריכים להתכונן לזה בהתבודדות ובכוונת דעתם בהתרחקות מן העצבות, כי אין הנבואה שורה אלא מתוך שמחה. נו, אחרי שאנחנו מתבוננים מהם המעלות הדרושות לנבואה אז נתעל לעצמנו את המאבק המר שהתנהל בין יוסף לאחיו מי שעומד מן הצד חושב שזה קטטה אבל רואים איך בסוף הגיעו למדרגת רוח הקודש ושבשביל זה צריכים את כל המדרגות האלה נוכל להבין עד כמה היו רחוקים מההתנצחות השפלה של האדיוטות וכמה היו מכוונים את ליבם לשמיים בכל דבריהם ומעשיהם ומכאן בנייניו ללמוד מה גבוהו מחשבותיהם של גדולי עולם וכמה רחקו דרכיהם מדרכינו שבמצבים הכי חמורים ובתוך הפולמוס הכי חריף היו דבוקים במחשבותיהם רק לעשות את רצון הבורא בלי שום נגיעות עצמאיות או שמץ של כעס. אתם שומעים? כמה רחקו דרכיהם מדרכינו. אפילו המצבים הכי חמורים והפולמוס הכי חריף, דבוקים במחשבותיהם רק לעשות רצון הבורא, בלי שום נגיעות עצמאיות או שמץ של כעס. כל אחד טוען את טענותיו, טענות שהוא צריך להבהיר לצד השני, על פי סוג עבודתו הנדרשת באותה העת. לא כמו היום שהשקרנים מנכסים להם את הקדוש ברוך הוא, ומנכסים להם את מרן, וכל אחד חוטף אותו לאן שהוא רוצה, והוא אומר, הוא שלי, זה שלי, זה שלי. ומה הדין ששניים תפסו? יחלוקו לו. לא, אז בסוף נהיה שתי מפלגות. מכל מקום זה שקר כל מה שמשתמשים בשם השם, במצוות, לשם מצוות והכל. הרי אתמול אמרו בטמבלוויזיה שבמטה של דור העין הם ניתחו את הציבור הספרדי למי הוא יימשך. ואז התברר לפי הניתוח שנעשה להם שהם מכנים את הציבור הספרדי עדר. זה בתוספת לביטוי של דורעי שאמר על כל הספרדים שבוחרים בהם שהם לא אינטליגנטים הוא ממש אינטליגנט מכל מקום אז אם זה עדר הם נוטים אחרי מנהיג שהוא דומה יותר לרב עובדיה הם אוהבים מנהיג אחד, לא מחלוקת, לכן הם בורחים מזה ומתפלגים עכשיו. יש כאלה לא בוחרים בכלל. ולך תדע מה יהיה מכאן ולהבא. מכל מקום, פה רואים איך השבטים התנהגו, ולמרות כל זאת, היו עסוקים בעליונים. ושרתה עליהם רוח הקודש. איך אפשר בתוך מלחמה, כמו שאומרים, מתנצחין שתשרה רוח הקודש, עד שזה בוכה על צוואריו, זה על צווארו, וכבר רואים מה יהיה באחרית הימים, ובתי מקדש והכל. אין זהו, זה מחלוקת לשם שמיים. ומחלוקת לשם שמיים סופה להתקיים. מחלוקת שאינה לשם שמיים אין סופה להתקיים. ולכן כמו שאנחנו משערים, אין סופה להתקיים. רבי חנניהו ברגשי אומר